לפני שאתם מזמינים את רשת היתושים של מוסקיל, יש שלב אחד פשוט מאוד, מדידה. ולמען האמת, זה קל מאוד. התחילו בסימון המקום שבו תרצו להדביק את רצועות ההדבקה. אפשרות א', מדידות פנימיות של המסגרת. הוסיפו 4 סנטימטרים לרוחב ו2 סנטימטרים לגובה. לדוגמה, אם הדלת ברוחב 92 סנטימטרים ובגובה 212 סנטימטרים, אז מינו 96 על 214 סנטימטרים. אפשרות ב', מומלצת. מדידות חיצוניות של המסגרת, המדידות הסופיות. מדדו את כל הפתח, כלומר את האזור שבו הרשת הותקן. אל תוסיפו סנטימטרים נוספים. מדדו עד הרצפה ועגלו כלפי מעלה לסנטימטר הקרוב. במוסקיל, בלי דאגות. אנו מציעים את כל הגדלים, סטנדרטיים ובהזמנה אישית. לכל סוגי הפתחים, כל הקשתות. במקרה של ספק, השאירו תמיד מעט יותר מרווח. הודות לרצועות הוולקרו, תוכלו למקם מחדש בקלות בכל עת. בקיצור, סרט מדידה אחד, 2 מדידות, וכבר תוכלו להזמין. קדימה, לעבודה!